AI. כולם מדברים על AI. ChatGPT, OpenAI, Midjourney. AI זה הדבר הבא. אז מה עושה ראש ממשלה שמחרב את ההייטק? שבגלל ההפיכה שלו, יזמים מקימים חברות אמריקאיות. שבגלל הרוטמנים והלווינים שלו, השקעות בסטארט-אפים ירדו ביותר מ-70%. הוא מדבר על AI. AI. רק שלא ידברו על ההפיכה יותר. חונת ספינים, הבן אדם הזה. אז לפני חודש הוא מדבר עם חבר שלו, הקריש, שיביא למצודה איזה יזם בתחום ה-AI. קיימנו פגישה בנושא ה-AI. כשהוא מתראיין לתקשורת הזרה, במקום שיצלבו אותו על בן גביר, הוא מתחנן שידברו איתו על AI. Many things are happening. including AI, which we can talk about, because that's the next thing that's coming. אבל אז מגיע לישראל סם אלטמן, יזם הבינה המלאכותית הכי חשוב בעולם, ומסרב לפגוש אותו. אז הוא מארגן שיחת טלפון עם אילון. הוא יוצא בהכרזה על צוותי חשיבה במדיניות הלאומית. בבינה המלאכותית, אנחנו בפתחו של עידן חדש לאנושות, עידן הבינה המלאכותית. ישראל חייבת לגבש מדיניות לאומית בנושא הזה. אבל מה מסתבר השבוע? כבר לפני 3 שנים הוגשה לראש הממשלה תוכנית כזאת. ב-20 לפברואר 2018 מקים ראש הממשלה דאז בנימין נתניהו ועדה לגיבוש מדיניות לאומית בבינה המלאכותית. דוח מיוחד לראש הממשלה שמוגש לו, ונאמר בו כך, היכולת להציב את מדינת ישראל כמובילה עולמית בתחום תוכל להתבצע רק, והם מדגישים רק, אם ממשלת ישראל תגדיר אותו כתחום עיקרי וקריטי לעתיד המדינה. יודעים מה קרה עם המסקנות האלה? בטח שאתם יודעים. כלום! נאדה! ורגע, זה לא נגמר. ב-2021 מחליטה ממשלת בנט לפיד להקים תוכנית לאומית לבינה מלאכותית. היא מאושרת ומקבלת 500,000,000 שקל מרשות החדשנות, אותה אחת שנתניהו קיצץ לה 100,000,000 שקל. ועכשיו, עוד פעם, אני מתכוון לכנס בימים הקרובים צוותי חשיבה. על נושא שכבר נמצא בעבודה, רק כדי לדבר על AI. כל הצגה, כל תיאטרון פה, לאמת אין שום משמעות. הכל זה יחסי ציבור, הכל שכונה. לא באמת אכפת לו מבינה. הוא זה המדינה.